כמה מצלמות יש ואיפה הן פרוסות? כרגע אנחנו מיפינו 3,000 מצלמות בתחום מחוז תל אביב, וכרגע אנחנו בעצם צופים, יכולים לצפות על כ-150. בעצם, השיחה עכשיו, ממש עכשיו. ממש השיחה. אתה לא נראה יותר מדי נרגש. מוקד ל-46, האם שומע עבור? שומע עבור. אנחנו צופים כרגע במצלמות שלנו באירוע מאוד חמור שמתרחש כרגע לא רחוק ממך, בבקשה תגיע לשם במיידי. אוקיי, איפה זה בדיוק? גיבורי ישראל 48. איפה זה? זה ממש 50 מטר לפניך, אתה תראה יש שם בן אדם פורץ לדירה דרך החלון, רגע עכשיו אני רואה אותו יוצא, הוא מנסה עכשיו לפרוץ לרכב, אתה תראה אותו שם, מה? אני מזהה אותו, זה דוד מהכנופיה של יעקב. מה קרה, יעקב לא שילם לנו החודש, מה לעצור את דוד? לא, מה פתאום? אחרי הרכב הזה אתה פונה ימינה, אחרי, יש שם איזה 10 מטר, תראה, יש שם קבלן, מכה מכות רצח את התאילנדים שלו, תראה, יש שם מלא דם על הרצפה. נו, אז מה? רגע, עוד לא גמרתי להסביר, אתה עובר אותו, פונה ימינה, אחרי 30 מטר, תראה שם, יש שם דירה שהיא בית זונות כזה, יש שם איזה כמה עשרות בחורות ממזרח אירופה, תקפו אותן, אונסים אותן, משהו בלגן. נו, אני מכיר את המקום, אני הולך לשם כל הלילה, נו, מה הבעיה? לא סיימתי, תמשיך הלאה. תפנה שמאלה, אתה תראה, יש שם עובדים של מפעל כימי שופכים למאגרי מים של תל אביב, תשטיפים שם את כל הכימיקלים, את כל הגועל נפש. אני לא הבנתי, בשביל זה את מפריעה לי באמצע העבודה שלי, תגיד לי. 4-6! תפסיק להפריע להסברים, אחרי שאתה עובר את המפעל, אתה ממשיך עוד 0.5 קילומטר, עד שאתה מגיע לבניין מפואר כזה, גני עזריאלי, משהו כזה, לא בא למצוא, מרחוק אתה תשמע את הרעש, תראה את כל השכונה עם עצמי אוזניים. תברר שיש איזו מסיבת סמים רועשת מאוד של שרי הממשלה, ראשי המשטרה, מנהלי הבנקים, ראשי העולם תחתון. רגע, שם אני פונה ימינה או שמאלה? לא, זה המקום, יש בו שם את האירוע. מה, צוחקת עליי, מה לבצע מעצר? כן, אתה תראה, יש שם זקנה עם הליכון, עומדת עם שלט כתוב עליו, אני רואה פה, מדינת משטרה, אין דמוקרטיה בישראל. אתה תופס אותה, תשכיב אותה על הרצפה, תעזוק אותה, תפוצץ את המכות, זרוק אותה לניידת. חזור מיד למטה להגיש עליה תלונה על הפגנה בלתי חוקית, הסתה, בגידה, פגיעה בביטחון הציבור, טרור, הפרעה לשוטר מילוי תפקידו, תקיפת שוטר. רגע, חכה. אני רואה עכשיו במצלמה, השרים ירדו למטה, בסדר, נראה לי הם משתלטים שם על המצב, אני רואה הם מכים, הם אונסים את הזקנה. תשמע, 4-6, קבל ביטול, תעשה אחורה פנה, תחזור לרכב שדוד פרץ אליו, הנהג של הרכב בדיוק הגיע, אני רואה, תפס את דוד, יש שם מכות רציניות, חכה שזה ייגמר, אז תן לנהג שם דוח על חלון שבור. מזל שיש מצלמות חרם על העם.